אתמול התכנס הקבינט המדיני ביטחוני כדי לדון ברצועה ביום שאחרי המלחמה גלנט הציג קודם לכן את תוכניתו לרצועה סמוטריץ' טען בעד שילוב עידוד עזיבת ערבים את רצועת עזה כחלק מהתוכנית הרשמית בעוד מכון ISW טוען כי ישראל צריכה קודם כל להכריע את הרצועה לפני שהיא עוברת לשלב הבא שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום ה-91 למערכה על ישראל ביממה האחרונה צה"ל תקף 100 מטרות צבאיות ברחבי הרצועה בצפונה הוא חיסל את אחד מבכירי הג'יהאד האיסלאמי במרכז הרצועה לאורך החוף לוחמי שייטת 13, יהלום וחטיבה 179 השלימו לאחר שבוע השתלטות על מתחם תת-קרקעי של חמאס בו היו עשרה פירים ותוואי מנהרות באורך מאות מטרים היו אמצעי לחימה רבים כולל מלכוד הדלתות בתוך המנהרות לא צוין בדיוק היכן זה הושמד ככל הנראה בחלק מצפון למחננו סירת, אולי כחלק מההכנה, לתקוף את המחנה גם מכיוון זה לאחר נפילת בורייץ' צה"ל יוצר מסדרון פינוי חדש לתושבים לאורך קו החוף ודרך אל ראשית במקום דרך צלח הדין שהולכת ונכבשת כשהוא מתקדם מכיוון חניונס צפונה לדיר אל-בלח בח'אן יונס יכולת הפיקוד והארגון של חמאס נפגעה כל הפלגים מסייעים לו לנסות לעצור את התקדמות צה"ל הוא מקבל תגבור של מחבלים מגדודי רפיח וגם של הקומנדו הימי של חמאס לא היו עדכונים חדשים לגבי שאר הקרבות אבל לפי קצב ההתקדמות במפה זה נראה כי צפויה לצאת התקפה מדרום וצפון על העיירה אבא אל-כביר הג'יהאד האיסלאמי שיגר אתמול רקטות אל עבר אשקלון יכולת הירי של ארגוני הטרור לא בוטלה מכון ISW טוען כי ישראל עוברת מהר מדי לשלב השלישי שהיא לא מוכנה עדיין להשיב עקורים לצפון הרצועה ומבצעי טיור אבטחת השטח עוד לא הושלמו היא עוד צריכה להכריע את חתמ"ר מרכז של חמאס ולסיים לכבוש את חאן יונס לפני מעבר למצב שממנו היא תוגבל ביכולת הלחימה ובעצם באופן מדורג תסיים את המלחמה ללא השמדת פלגי הטרור מכון זה טוען כי בשלב הזה כל סיום מהיר מדי יותיר על כנו את התנאים לחמאס לצמוח מחדש. ביהודה ושומרון היו אתמול עשר התנגשיות אלימות, רובן בשומרון. במחנה נור א-שמס הסתיים בהצלחה עוד מבצע מקומי בין 40 שעות, בו תוחקרו מאות חשודים, נעצרו 11 מבוקשים, הוחרם אמל"ח, הושמדו מטעני צעד, ואף התגלה בית ממולכד שפוצץ. חמאס ממשיך בקריאה לערביי יהודה ושומרון לצאת להפגין לאחר חיסול ארורי. בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול תשע פעמים שר הביטחון גלנט אמר לשליח האמריקאי שישראל מוכנה לתת לדיפלומטיה הזדמנות אבל פרק הזמן לכך הוא מוגבל ישנו פרסום כי חיזבאללה השיג חלק מהכוח שלו לאורך הגבול בעוד ישנה הכנה להשיב עשרות אלפי עקורים ישראלים חזרה לבתיהם לאורך הגבול בכי חיזבאללה איים לפני שבוע כי הם לא ייתנו לאלו לשוב לבתיהם עד שישראל לא תסיים את המערכה הקרקעית אתמול היו שתי התקפות נגד בסיסים אמריקאים בסוריה בבגדד חוסל אחד מבכירי המיליציות השיעות שהיה מקורב לאיראן ואחראי לטיהור אתני של סונים במערב המדינה במהלך המלחמה במדינה האסלאמית חיסולו הוא הסלמה מצד ארצות הברית החות'ים ניסו לפגוע באמצעות כלי שיט בלתי מאויש וממולכד בספינות אמריקאיות 15 קילומטרים מערבית לחוף אולם ללא הצלחה מועצת הביטחון של האו"ם דנה אתמול בדבר הצורך לעצור את התקפות החות'ים מנהיגי ארגון הטרור קראו לציבור בתימן לצאת בהפגנות בעד הסוגיה הפלסטינאית חמינאי הורה לאנשי הצבא שלו לא להסתים את המצב מול ארצות הברית עד כדי מלחמה בעוד המדינה האסלאמית בחורסן, מקום מושבה הוא באפגניסטן לקחה אחריות על ההתקפה בקרמן ביום השנה לחיסולה של סולימאני טרם התכנסות ישיבת הקבינט המדיני ביטחוני שר הביטחון גלנט פרסם את תוכניתו ליום שאחרי המלחמה אלו עיקריה, ישראל תמשיך בלוחמה בעצימות משתנה עד להשמדת חמאס וכלל יכולות הטרור ברצועת עזה. התושבים יורשו לשוב צפונה רק לאחר שחרור כל החטופים ושובם של תושבי העוטף לבתיהם. כאן יהיה צורך לכבוש את חתמ"ר מרכז של חמאס קודם להשבת התושבים לעוטף. בדרום צה"ל יחתור עד לכיבוש ח'אן יונס וחיסול כל הנהגת חמאס וכרגע המטרה היא לחסל את כיסא ההתנגדות. לאחר מכן רצועת עזה תישלט על ידי ישראל ביטחונית והיא תשמור לעצמה את חופש הפעולה לפעול מתי שתרצה ובאזור עוצמה שתרצה אולם המינהל האזרחי יועבר לידיים מקומיות אותן ישראל תבחר בעצמה ולא יהוו סיכון ביטחוני. הפעילות הצבאית תימשך כדי לבאר הטרור ולמנוע את צמיחתו מחדש. המנהל השוטף של שיקום הרצועה יהיה בידי גוף בינלאומי בו תהיינה חברות ארצות הברית ומדינות מערביות לצד מדינות ערביות מתונות. שיקום הרצועה יעלה כחמישהו 90 מיליארד דולר ויימשך בין 7 עד 10 שנים. ישראל תפקח על הגוף הזה ותפקח על כל כניסת סחורות לרצועה כולל דרך מעבר רפיח כשהיא לצד מצרים וארצות הברית תפקחנה למעבר וציר פילדלפי למניעת הברחות מחודשות או בניית מנהרות. עדיין לא ברור מי תהיה הסמכות לשיטור וניהול הסדר האזרחי כשהרצועה צפויה לעבור תקופת כאוס ואנרכיה לאחר סיום המלחמה והשבת התושבים צפונה שר האוצר סמוטריץ' רוצה לצרף לתוכנית הרשמית את עידוד העזיבה מרצועת עזה מרצון בעמדה זו תומך השר לביטחון לאומי בן גביר וכך גם שרים וחברי כנסת רבים כמו אביגדור ליברמן או דני דנון או רם בן ברק שהביעו דעות דומות. בפני הקבינט הוצגה הערכת מצב של המטה לביטחון לאומי לא הייתה אי הסכמה לגבי כיבוש הרצועה ודרך ניהולה. אולם ישיבה זו הופסקה על ידי ראש הממשלה לאחר שהפכה להיות זירת ויכוחים כשהרמטכ"ל דיבר על הקמת ועדת חקירה של הצבא לאירועי ה-7 באוקטובר. חלק מהשרים מכו על כך ועל מי יהיה חלק מהרכבה וכי הא� להתנתקות או מה שמכונה הקונספציה לא יכולים להיות חלק ממנה. הדיון הסתיים ללא החלטה ברורה. ישראל עדיין בשלב השני של המלחמה. דיונים על עתיד הרצועה עוד יעלו בחודש הקרוב, ככל שבשטח הרצועה תיכבש. נקודת המפנה תהיה נפילת דיר אל-בלח ובעצם השמדת חתמ"ר מרכז. ככל שנתקדם לנקודה הזו חיכוכים פוליטיים ישנים עלולים לצוץ מחדש על מי יחקור ויתחקר ומי אשם שאלת עידוד העזיבה גם כן תחזור על עצמה, אבל מה שאף אחד לא מערער עליו הוא הצורך בהכרעה צבאית מוחלטת. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-91 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.